אני שמח לפתוח את המושב הראשון של הכנס בנושא המשא ומתן בקמפ דייוויד, מבט בפנים, ואני רוצה להמשיך ברוח הדברים שאמר ראש המחלקה על ההיסטוריה היותר רחוקה. וגם לי סיפור מ-48 בהקשר הזה, אני אפילו לא יודע אם הוא אמיתי או לא, של סלאם אגדה אורבנית, אבל הוא סיפור נחמד, אז אני אספר אותו בכל מקרה, שמסופר שאבא אבן נפגש עם עזאם פאשה, מזכ"ל הליגה הערבית, ואמר לו, בשביל מה אנחנו, כל המלחמות האלה שיהיו, הרי בסוף נגיע לשלום. אז עזאם פאשה אמר לו, לא, זה לא עובד ככה במזרח התיכון. קודם מלחמות, אחר כך שלום. עכשיו, אני חושב שבסיפור הזה מביא לידי ביטוי את אחת הבעיות המרכזיות שעמדו מול ישראל כשהיא מתמודדת עם השכנות שלה, שהמשטר בישראל הוא משטר שונה, הוא משטר דמוקרטי. עוד שהמדינות המקיפות אותה הן ברובן מדינות דיקטטוריות, אבל, וזה אנחנו כמזרחנים לומדים פעם אחר פעם, השליטים הדיקטטורים הם באמת לא כל יכולים. דוגמה, לוקחים דוגמה של נאסר, שהיה שליט הדיקטטור המובהק של מצרים, והוא נפגש פעם עם לסטר פירסון, שהיה ראש ממשלת קנדה, אחר כך קיבל פרס נובל לשלום, על זה שהוא ייסד את כוח האום בין ישראל למצרים, אותו כוח האום שנאסר אחר כך יגרש ערב 67. ומסקו אז בסכסוך המים, ופירסון אמר, אבל קיבלתם כאלה הצעות שהן הרבה יותר טובות לכם ממה של ישראל, למה אתם לא מסכימים? אז הוא אומר לו נאסר, ופירסון היה המום מזה, ואותו זה בזיכרונותיו, אני מזמן הייתי מסכים, ואני לא יכול, העם לא ייתן לי. אז הנה יש לך את המנהיג האולטימטיבי של העולם הערבי, והוא לא כמו סאדאת חושב מה לעשות, אלא מסתכל אחורנית לפני שהוא מחליט מה לעשות. ואז התחושה היא כפי שביטא אותם בעצם עזאם פאשה ב-48, אם הסיפור היה נכון, אנחנו לא יכולים, אבל הציבור לא ייתן לנו את זה. קודם נלחמים, או שמחלים את הישות הישראלית וזה בסדר, או שחוטפים מכות מספיק חזקות שישכנעו את העם שלנו שזו הדרך. אז יכול להיות שסאדאת השתכנע שזו הדרך, דווקא בעקבות 73, לא בטוח שהעם שלו השתכנע שזו הדרך, ודאי שחוקים כמו של אחים המוסלמים וכיוצא בזה הם לא נמצאים שם. אנחנו יודעים שהפלסטינים, למרות כל המכות שהם חטפו, וזה מוכח גם, יש שם תלמיד פלסטיני בעצמו שעושה את הדוקטורט, הם באופן ברור לא מרגישים שהחלום שלהם עדיין איננו בר השגה לחזור אל הקרקע שחושבים שנגזל, שמרגישים שהיא נגזלה מהם, כאשר אנחנו עדיין לא רואים שלום מקיף באופק, רק יכולים לקוות, אבל כל פעם היום אנחנו נספר על השלום שכן הושג, על מצבו היום ועל השלכותיו, ונתחיל באמת בהיבט ההיסטורי של האנשים שהיו שם. ואני אשנה את הסדר לפי בקשת הדוברים, קודם ידבר פרופסור אריה נאור, אז נציג אותו, מי שזקוק שיציג אותו, בגלל שעדיין רובכם מכירים אותו. הוא בוגר האוניברסיטה העברית, עשה שם את כל תואר רב. התפקיד המוכר לנו מאוד, שכולנו מכירים אותו, שהוא היה מזכיר הממשלה. אחרי שסיים תפקיד זה הוא פנה להוראה אקדמית, לימד באוניברסיטה העברית, באוניברסיטת תל אביב. ייסד את המחלקה למינהל מדיניות ציבורית באוניברסיטת בן גוריון, ולאחר שפרש לפנסיה הקים את החוג לפוליטיקה ותקשורת במכללה האקדמית הדסה. יש לו ספר מאוד מפורסם על ארץ ישראל השלמה, תיאולוגיה ומדיניות, שזכה גם בפרסים, פרס בת, פרס האגודה הישראלית למדעי המדינה. הוא פרסם גם ספרים אחרים, בגין בשלטון, עדות אישית, ממשלה במלחמה, ביוגרפיה של דוד רזיאל. הוא גם היה העורך של הספר מנחם בגין ראש הממשלה השישי, שיוצא בסדרת הספרים על ראשי הממשלה מטעם ארכיון המדינה. והוא ירצה לנו על הנושא שהוא מכיר הרבה יותר טוב מכל אחד אחר, מאלה שעדיין נמצאים איתנו היום, על מנחם בגין והשלום בין ישראל ומצרים. אני מניח שחלק מכם נתקלו בסיפורים ובדיווחים על מה שהתרחש במטה הבחירות של הליכוד ב-17 במאי 1977, כשהליכוד בפעם הראשונה גבר על תנועת העבודה, אז קראו לה המערך, ומנחם בגין נבחר כתוצאה מכך לראש הממשלה. הוא בא לאולם הסמכות בבית ז'בוטינסקי בתל אביב,
ועמד על בימה קטנה שבדרך כלל היו עומדים עליה חתן וחלה בחופתם, ונשא דברי תודה. והודע לאשתו, ועשה פרפרזה יפה לפסוק בירמיהו, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, במקום בארץ לא זרועה, הוא אמר, בארץ זרועת מוקשים. אבל עד כאן הצד האנושי שזכה לתהודה רבה מאוד, ועובדה שאני מזכיר את זה ואני רואה פרצופים קצת מחייכים שהדבר מזכיר להם משכחות. כאן הוא עבר לצד המדיני, מיד, ואמר, אני מזמין את נשיאי מצרים, סוריה ולבנון, ואת מלך ירדן, למסע ומתן על כריתת חוזי שלום עם ישראל. זה נראה לפרשנים רבים, כולל מומחים עלומים בשגרירות האמריקאית ובעוד מקומות, כאיזה מין שינוי דרמטי בגישתו של בגין. הנץ הנורא הזה, מחרחר המלחמה, הפשיסט והטרוריסט, פתאום מדבר על זה שהוא רוצה להיפגש עם מנהיגים ערבים ולעשות שלום. הם לא יודעים, אבל הם יכולים היום לקרוא בספר שאתה הזכרת אותו, שיצא בארכיון המדינה, יש שם כמה פרוטוקולים מישיבות ממשלה אחרי מלחמת ששת הימים. שמיד אחרי מלחמת ששת הימים, בגין היה זה שהציע שאנחנו נפתח במסע ומתן עם מדינות ערב על חוזי שלום. ונוצר איזה מין ויכוח בינו לבין אחד מהשרים מטעם תנועת העבודה. האם יש משמעות רבה לחוזה שלום? מה זה בכלל חוזה שלום? ומי צריך את זה? ואז הוא פונה אליו אל אותו שר ושואל אותו, האם על פי ידיעתך את המזרח, זה מדובר בשר אליהו ססון שהיה מומחה גדול המתרחש במזרח התיכון, אמר לו, על פי ידיעתך את המזרח, האם אתה סובר שנאסר יהיה מסוגל לפירוז בסיני, לחופש השייט בתעלה ובמיצרים, ללא חוזה שלום? והוא משיב על שאלתו בעצמו תשובה שלילית. הוא אומר, לדעתי, לו לפני נאסר עמדה ברירה כזאת בין הסדר בשתי הנקודות הללו לבין חוזה תיאורטי, הוא היה בוחר באפשרות השנייה. ביחס לחוזה שלום סתמי, הוא יכול לטעון שזו פיסת נייר. יבוא יום, כאשר הוא יתחזק, יקרא אותו לחתיכות. אבל דגל ישראל על אוניות בתעלת סואץ לעיני המצרים? האם הוא יסכים לפירוז חצי האי סיני? כי מה זה פירוז? זאת הגבלה חמורה ביותר של הריבונות. אמנם ריבונות המדינה חלה על המקום, אבל השטח שעליו חלה הריבונות הוא מפורז, הוא אינו יכול לעשות בו מה שהוא רוצה. אם אינו יכול להכניס חיה לשטח זה, אין הגבלת ריבונות חמורה מזו. והוא דבק ברעיון הזה של חוזה שלום כאמצעי היחיד ליישוב הסכסוך. לכן הוא מתנגד אחר כך, כשעלו כל מיני הצעות להסדרי ביניים, הסדרים חלקיים, או הסדרים זמניים, הוא מתנגד להם. זה דוחה את השלום ולא מקדרב אותו לפי תפיסתו. ואם אנחנו נצטרך בכל פעם תמורת הסדר שאיננו שלום, לוותר על נתחים משטח סיני, מה יהיה כשנגיע למסע ומתן האמיתי על חוזה השלום? אבל לאורך כל הדרך, מאותו דיון ב-19 ביוני 1967 ועד
26 במרס 1979, כשהוא חתם על חוזה השלום. חוזה השלום היה הדבר שאליו הוא נחשף. יום לפני בואו של סאדאת לארץ, זה היה שבת בבוקר, הייתי בביתו של בגין בירושלים, הבית הזה המפורסם ברחוב בלפור, שנוטף קצת מים באיזה מקומות לפי דברי אחת הדיירות שלו. והוא אומר לי כך, אתה יודע ממתי אני חולם על יום כזה? אמרתי לו, ממתי? ממתי? הוא אמר לי, מ-29 בנובמבר 1947, שהנה יבוא יום והמנהיגים שלנו ושל המצרים ייפגשו וידברו שלום. ולמה היה חשוב לו כל כך לדבר שלום עם המצרים? מעבר לרצון הטבעי והאנושי לעשות שלום, או כמו שהוא אמר בנאומו בכנסת, דווקא בהיותו ראש ארגון לוחם לשעבר, ששלח אנשים למות, אין דבר נאצל יותר מרעיון השלום. אבל מעבר לדברים האלה, אלה דברים יפים מאוד, שכל מי שהכיר את בגין ידע שכשהוא מתבטא בצורה כזאת, מעומקא דליבה, זה האיש, זו מהותו הפנימית, זה שורש נשמתו. מעבר לכך, יש פה שיקול מדיני אסטרטגי ממדרגה ראשונה. בגין רצה לסלק את הסכנה הקיומית מעל מדינת ישראל. סכנה קיומית למדינת ישראל יכולה להיות באחת משתי הדרכים, או בדרך הקונבנציונלית, או בדרך הבלתי קונבנציונלית. לגבי הדרך הבלתי קונבנציונלית, אם תזמינו אותי פעם לאיזה דיון על פיצוץ הכור האטומי העיראקי ודוקטרינת בגין, אני אעשה זאת בשמחה. אבל היום נדבר על הצד הקונבנציונלי. אם נצליח להוציא את מצרים ממעגל המלחמה, לא תיתכן קואליציה ערבית אשר תהיה מסוגלת לאיים באמצעים קונבנציונליים על עצם קיומה של מדינת ישראל. יחד עם מצרים, סכנה כזאת עלולה להיווצר. בלי מצרים, היא לא תיתכן. זה יסוד היסודות של תהליך השלום הישראלי-מצרים, מנקודת הראות שלנו. זה מבטיח את עתידנו. ולכן גם הנכונות לשלם מחירים בלתי מבוטלים, מחירים גבוהים, כדי להגיע להישג הזה. בפגישה הראשונה של בגין וסאדאת במלון המלך דוד בירושלים, באותו מוצאי שבת, הם הסכימו מיד על הניסוח שאחר כך שניהם חזרו עליו בכנסת למחרת היום, No more war, לא עוד מלחמה. מבחינה זאת, מיד הונח היסוד להישג שמתקיים עד עצם היום הזה, ואני מקווה שיוסיף להתקיים עוד שנים רבות מאוד, בין מצרים ובין ישראל, אין מצב מלחמה ואין לחימה, ולא מתכוונים לצאת למלחמה. המשך הסיכום שהיה לשני המנהיגים, אם יהיו בינינו חילוקי דעות, מן הסתם יהיו, ניישב אותם בדרכי שלום ומסע ומתן. זה העניין. ואז תשאלו אותי אם כך, למה לא גמרו את הכל מיד?
מכיוון שהיו עוד סעיפים ועוד דרישות. למשל, אנחנו רצינו נורמליזציה. למצרים זה לא היה פשוט. הם רצו להכניס את נושא יהודה ושומרון ועזה, והצד שלנו לא רצה, אבל התברר שחייבים להכניס אותו וצריך למצוא את הנוסחה המתאימה. מהי הנוסחה המתאימה מנקודת הראות של בגין? אני שוב חוזר אל הדיון מ-19 ביוני 1967. הדיון הזה נערך במליאת הממשלה, אחרי שבמשך יומיים רצופים התקיים דיון בוועדת השרים לענייני ביטחון, מה שמכונה היום בטעות קבינט, הרי קבינט זה מליאת הממשלה. זה המושג של קבינט. אבל נניח לזה, אחרי יומיים של דיון, הועלו שם כל מיני הצעות, ובגין מתייחס לזה. הוא אומר, נכון שבוועדה הוצאו הצעות שונות. אחת מהן קשורה בקנטון. והוא כמובן מתנגד לזה. אני חייב להביע תמהוני שמדינאים מנוסים ואנשים משכילים משתמשים בסיסמת הקנטון. אין קנטון, יש קנטונים. אם תסכים לקנטון ערבי, תצטרך להסכים לקנטון יהודי. אתה מכיר באוטונומיה של הממשל המקומי, באוטונומיה התרבותית והלשונית של תושבי המקום, אבל אם אתה אומר שתקים קנטון ערבי, פירושו שתקים גטו ערבי, וזה לא מתקבל על הדעת. אבל עוד משהו לא מתקבל על דעתו, ועל זה הוא מדבר בדיון בממשלה למוחרת היום. מה פירושו של חבל אוטונומי? מבחינה מדינית, אוטונומיה פירושה מידה של עצמאות בלי ריבונות. אבל הפרוסדור בין עמדה כזאת של עצמאות ובין ריבונות הוא גם קצר מאוד וגם רחב מאוד. והמעבר יכול להיות קשור בצד אחד בלבד. לו היה מוקם חבל אוטונומי והיה מוקם בית נבחרים, ואין לתאר חבל אוטונומי בלי בית נבחרים, אפשר לצפות להכרזת ניתוק או להכרזת עצמאות מלאה. אז תשאלו, מה קרה פה אחרי 10 שנים? דברים שרואים מכאן לא רואים משם? לא נכון. צריך לשים לב לניסוח. בגין דייק מאוד בלשונו. חבל אוטונומי, דהיינו אוטונומיה טריטוריאלית, מוליכה בהכרח פנימי לעצמאות. כי אוטונומיה טריטוריאלית יש לה בית נבחרים, יש לה פרלמנט, במוקדם או במאוחר, ויש להניח שבמוקדם, פרלמנט כזה היה מכריז הכרזת עצמאות. ואז מתחיל לחץ בינלאומי, ואין לדעת כיצד הדברים התפתחו. לעומת זאת, הרעיון של בגין, שאותו הוא למד מז'בוטינסקי, אשר קיבל אותו, אני לא יודע כמה מכם יודעים את זה, מהאוסטרו-מרקסיסטים. האידיאולוג הראשי שלהם, קארל רנר, המכונה גם רודולף שפרינגר, העלה את הרעיון הזה בסוף המאה ה-19, כדגם של פתרון לבעיית ריבוי הלאומים באימפריה האוסטרו-הונגרית. אוטונומיה פרסונלית פירושה אין זיקה טריטוריאלית ישירה בין האוטונומיה ומוסדותיה לבין השטח שהנהנים מן האוטונומיה יושבים בו, אלא יש אוטונומיה תרבותית, אוטונומיה דתית, אוטונומיה חינוכית, דהיינו, הם יכולים לנהל את ענייניהם, אבל בלי ניהול השטח, את ענייני היומיום שלהם, איך
בהחלט, ולכן הוא מתעקש. ופרופסור ברק יכול להסביר את הדברים האלה, כי הוא היה שם וניהל חלק מהמסע ומתן הזה. מתעקש על כך שמה שכונה בסוף בהסכם קמפ דייוויד, Self-Governing Authority, Administrative Council, יהיה Administrative Council ולא יהיה בשום פנים ואופן Legislative Council. במילים אחרות, שני היעדים המרכזיים שהיו לבגין בתהליך השלום, הוצאת מצרים ממעגל המלחמה ומציאת דגם של הסדר ביהודה ושומרון שלא יהיה כרוך בחלוקה טריטוריאלית של השטח. בגין ראה בתוכנית האוטונומיה שלו, כפי שהוא הציע אותה ואחר כך היא עברה שינויים מסוימים במסע ומתן בקמפ דייוויד, הוא ראה בה את החלופה הריאלית היחידה למדינה פלסטינית שבה הוא ראה אסון גדול מאוד, גם מבחינה אידיאולוגית, כי זה חלוקת הארץ, וגם מבחינה ביטחונית. כדי למנוע הקמת מדינה פלסטינית, הוא היה מוכן ורצה להקים את האוטונומיה הזאת. למה האוטונומיה לא קמה בסופו של דבר, אם תשאלו אותי? מכיוון שסדאת התאכזב מאוד מאוד, לא רק מאיתנו, שהיינו נוקשים, אלא מהתגובה בעולם הערבי לכל התהליך ולהסכם שהוא עשה. הוא היה בטוח שהוא מתקבל כגיבור לאומי. סלאח א-דין השני. הנה, הוא מחזיר את הריבונות המצרית לסיני. במקום זה, מה קורה? מדינות ערב מנתקות את היחסים עם מצרים, את משרדי הליגה הערבית מוציאים מקהיר, והוא מנודה, משוקץ ומושמץ. מה הוא צריך את זה? אבל יש הסכם, ועלים מסע ומתן, ופה מתחילות כל מיני מהמורות. הם מתעקשים, הם רוצים להכניס את ירושלים להסדרי האוטונומיה. כמובן שאנחנו לא מסכימים. ואז פתאום בא מה שקוראים במדעי החברה, משתנה מתערב. חברת הכנסת גאולה כהן, שהייתה אז באופוזיציה לבגין, עזבה את הליכוד יחד עם עוד כמה חברים, כמחה על הסכמי קמפ דייוויד. היא מגישה לכנסת הצעת חוק יסוד ירושלים בירת ישראל. ואז בגין עומד על קרני דילמה. מה הוא יעשה? הוא יתנגד לחוק ירושלים בירת ישראל? מה יגיד ג'ימי קרטר? מה יגידו בעולם? כלומר, אתם לא סבורים שזה מהלך שאין ממנו חזרה. זה כבר לא indivisible internal capital of Israel. זה כבר משהו אחר. הוא לא יכול להתנגד לזה. מה עוד שב-1949, בכנסת הראשונה, הוא הציע חוק כזה. אז הוא אפשר לחוק הזה לעבור. וזה היה תירוץ נפלא, המטלה ממדרגה ראשונה למצרים להשעות את המסע ומתן על האוטונומיה. והשעו אותו. אבל אתם יודעים שאין בהיסטוריה מה היה קורה אילו. והנה אני אספר לכם מה שאתם כנראה לא יודעים. בהלוויה של סאדאת, נפגשו בגין, השגריר לואיס, שהיה שגריר ארצות הברית בישראל, והשגריר הרמן איילץ, שהיה שגריר ארצות הברית במצרים. ואיילץ סיפר שימים אחדים לפני הרצח הוא פגש את סאדאת, וסאדאת אמר לו,
ייתכן שהגיע הזמן לחדש את שיחות האוטונומיה. אבל אין מה היה קורה אילו. אחרי הרצח, כמובן שהנשיא מובארק לא היה פנוי מבחינה רעיונית ופוליטית להיכנס לאבנטורה, להרפתקה הזאת. והעסק נדחה, ואחר כך הייתה מלחמה בלבנון, ודאי שזאת לא שעת הכושר. ואחרי זה בגין פרש, היה שמיר. איכשהו העסק גבה, לא הייתי אומר גבה וימות, גבה. הוא נמצא, יש הסכם, הסכם מסגרת בקמפ דיוויד, התחיל מסע ומתן, הוא נפסק, ובינתיים קרו כל מיני דברים אחרים. 92, תהליך אוסלו, שמסתמך על קמפ דיוויד, אבל משנה את מהותו, כי קמפ דיוויד היה מיועד להקים אלטרנטיבה לאש"ף, ולא להכניס את אש"ף לחזרה לארץ ישראל. אבל כל אלה דברים שהיו בנבחי העתיד באותו הזמן. מנקודת הראות של בגין בתהליך המסע ומתן, הוא השיג את מה שהוא, את הדברים העיקריים שהוא רצה. כמובן שהוא ויתר. אין מסע ומתן שאין בו ויתורים. אבל הוא השיג את הוצאת מצרים ממעגל המלחמה. לשם כך הוא גם היה מוכן, בניגוד לדעת נניח שר הביטחון שלו, עזר ויצמן, להעמיק את המעורבות האמריקאית בתהליך, במקום לחפש נתיבים, לסיים את הכל בשיחות חביבות, עם גם השיא, שר המלחמה המצרי, או עם סדאת בעצמו. ובגין הסביר את הדבר הזה. נניח שנצליח להשיג את השלום, אנחנו צריכים גם להבטיח שהוא יתקיים. איך נבטיח שהוא יתקיים? אם יהיה למצרים אינטרס ברור לקיים אותו. ואיך נצליח ליצור אינטרס כזה? על ידי המעורבות האמריקאית. ומה עוד שהנשיא קרטר רצה מאוד מאוד להיות מעורב. ועד כמה הוא היה מעורב, בוודאי תשמעו בעוד כמה דקות. יש פה עוד נקודה שחייבים להזכיר אותה לפני סיום. והיא נושא ההתנחלויות. זה היה נקודת מחלוקת אדירה בינינו לבין המצרים, אבל גם בין בגין לבין קרטר. קרטר טען שההתנחלות היא בלתי חוקית, וטען את זאת על סמך ניתוחים מסוימים שהכינו בשבילו, הוא הרי היה מהנדס ולא היה משפטן, הכינו בשבילו במחלקת המדינה. ובגין טען, נחלות היא חוקית, והביא כל מיני נימוקים והוכחות לדבר הזה. בסופו של דבר, למרות הוויכוחים, למרות המחלוקות, גם בעקבות פסק הדין של בית המשפט העליון שלנו בעניין ביתל, מנקודת הראות הישראלית, לא רק שההתנחלות היא חוקית בהתקיים תנאים מסוימים, דהיינו בלי הפקעה של קרקע פרטית מהאדם, בלי התנכלות לרכושו של אדם, אלא העיקר הוא שנוצרה עובדה, אפשר להתווכח, והנושא שנוי במחלוקת בתוך הציבור הישראלי, האם ההתנחלות טובה ליהודים או לא, בגין האמין שהיא טובה מאוד ליהודים. ולכן הוא עמד על כך שהיא תמשיך להתבצע. ומספר המתנחלים או המתיישבים היהודים ביהודה ושומרון
ועזה, היה נמוך מאוד כשהוא נכנס לתפקידו, וגדל בצורה דרמטית בשש שנות כהונתו, ועוד יותר גדל אחר כך בתקופת ממשלת שמיר. ונקודה אחרונה בהחלט, עזה. תראו, בעיני בגין, סיני היה הדרך לארץ ישראל, ועזה היא חלק מארץ ישראל. ולכן על סיני הוא היה מוכן לוותר מבחינה אידיאולוגית, ועל עזה לא. ימים אחדים לפני סיום המסע ומתן על חוזה השלום, אחרי כן, הופיע הנשיא קרטר, ובפיו דרישה בשם המצרים לקציני קישור מצריים בעזה. אמר לו בגין, לא בא בחשבון. אמר לו קרטר, ראש הממשלה, אני מבקש שתביא בחשבון שאנחנו רואים בזה אינטרס לאומי אמריקאי. מאיפה זה בא לו? אינטרס לאומי אמריקאי שיהיו לזון אופיסרס מצריים בעזה. בגין שומע ועונה לו כדלקמן, אדוני הנשיא, אני מתרגם חופשי לאנגלית, אדוני הנשיא, בבקשה תביא בחשבון שאנחנו רואים בזה אינטרס לאומי ישראלי. אתם מתארים לכם איזה מתח היה בחדר, ישבו שם השרים מוועדת השרים לביטחון שלנו, והעוזרים של, של קרטר, מזכיר המדינה ואלס, והיועץ לביטחון לאומי בז'ינסקי ועוד כמה אנשים. בז'ינסקי, מותר להגיד את המילה הזאת כאן, הפולני, ממש התרתח, קמץ את אגרופיו. ואז קרטר אמר, בסופו של דבר אתם תצטרכו לחתום על זה. ואז בגין ענה, אדוני הנשיא, בסופו של דבר אנחנו נחתום על מה שאנחנו נחליט לחתום עליו. ואז גם קרטר כבר היה אדום מרוב חיבה, ובז'ינסקי דפק על השולחן באגרוף, היה שקט, קרטר אמר, טוב, נמשיך. עבר לנושא אחר, אחר כך נמצאה נוסחת פשרה מהמוח היצירתי של משה דיין בעזרת עוד כמה אנשים. מה הייתה נוסחת הפשרה? לכשיגיע התור, המסע ומתן על הסדרי האוטונומיה, אם ירצו המצרים להציע, להציב קציני קישור שלהם ברצועת עזה, אנחנו נהיה מוכנים לדון בכך. ואתם מתארים לכם מה הייתה העמדה שהיינו מביאים, אילו היה דיון כזה, אבל גם הם הביאו את זה, ומעולם לא הציעו את הדבר הזה אחרי זה. מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? שני דברים. האחד, שמנקודת הראות של בגין כמי שהאמין כל ימיו בעקרון שלמות המולדת, אין לוותר בשום פנים ואופן אפילו על שעל אדמה בארץ ישראל. אפשר לעשות ויתורים במקומות שאינם לתפיסתו ארץ ישראל. אני יודע שהייתה מחלוקת בינו לבין הרב גורן והרב צבי יהודה בנושא סיני, אבל לא ניכנס לזה. בעיניו זה לא היה ארץ ישראל, ולכן לא יותר לזה. לא על עזה. האם זה נכון או לא נכון מבחינה אסטרטגית, מבחינה מדינית, מבחינת התהליך ההיסטורי? שאלה אחרת, אני מציג את העמדה של ראש הממשלה בגין. ודבר נוסף שאפשר ללמוד מהסיפור הזה, שאם אתה מאמין במשהו ואתה מתעקש ואתה לא מוותר, גם מול התקיף שבמנהיגי העולם, יש לך סיכוי להעביר את מה שאתה רוצה. אבל אם מראש תאמר, אני לא אוכל לעמוד בפניו, אז זה אותו מצב של המרגלים ששלח משה לתור את הארץ, שעליהם נאמר, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם.
קודם היינו כחגבים בעיני עצמנו, ואז היינו כחגבים בעיניהם. גם מנהיג של מדינה קטנה יכול לעמוד על מה שהוא רואה כעניין חיוני, חשוב ומקודש. ובגין עשה את זה, ויתר על מה שלדעתו אפשר היה לוותר, וצריך היה לוותר, ולא ויתר על מה שלדעתו אסור היה לוותר. על היישובים בצפון סיני הוא לא רצה לוותר, אבל בהגיע הרגע שהיה צריך לבחור בין היישובים האלה לבין השלום, בחר בשלום. הם יכולים להתווכח על זה מכאן ועד להודעה חדשה. הוא אמר, השלום חשוב יותר. לפעמים יש סדר אנכי גם בין ערכים, לא תמיד. אם אפשר להציל את האנכים בצורה אופקית ולקיים את כולם, הרי זה משובח. אבל לפעמים צריך לבחור, והבחירה קשה, אבל מי שאיננו מסוגל לבצע בחירה מהסוג הזה, לא יכול להיות מנהיג, לא יכול להיות ראש ממשלה. טוב, תודה לאל, השלום עם מצרים מחזיק מעמד כבר 40 שנה, ולפני שהתחיל כל התהליך הזה, כמה מכם היו, אלה מכם שהיו פעילים בשנים האלה, כמה מכם היו מסוגלים להאמין שכעבור 40 שנה מצרים תתווך בין ישראל לבין איזו ישות ערבית שנמצאת איתה בלחימה אקטיבית. אז נכון שהנורמליזציה עדיין לא הוגשמה, אבל תראו מה כן הושג. וזה דבר נפלא. ובמבט לאחור, אני חושב שאנחנו יכולים לומר, הנה מה טוב ומה נעים שהשגנו את השלום עם מצרים, גם אם הוא שלום קר, ואנחנו רוצים לחמם אותו, אבל זה מה יש, וטוב שזה ישנו. תודה לאל שזכינו לך.